למה אני כזה נרדם פה? מתחיל משהו פה לעבוד לי. יהודונים חזירים מושחתים זבל, משהו פה מתחיל לעבוד לי שאני נרדם. יהודונים חזירים ימח שמם ושם זכרם, נתפסים בקורבן ולא עוזבים אותו החזירים האלה 24 שעות 7 ימים בשבוע. מה אתה עושה לי במוח, יהודון חזיר מושחת, שאני נרדם בבית של אמא שלי? מה אתה עושה לי במוח, יהודון חזיר בן חזירה מושחת? בר בר, עושה לי משהו במוח? מה, אני מדען טילים, יהודון מושחת? יהודונים מושחתים, אני יודע מה התשובה, הם עושים ניסויים על חסרי ישע, בגלל שאני אפילו את לוח הכפל לא יודע. ויהודון חזיר מושחת מירושלים מבצע ניסויים בכפייה במוח על חסרי ישע, במסווה של חקירה סמויה, חקירה שאינה נגמרת, בעבור בצע כסף. עם מחשמם ושם זכרם, חזירים מושחתים.